קצין, יש לי 7 דקות ללמד 2 משניות שאנחנו רגילים ללמוד כאן אחרי ערבית, ועוד מספר מילים דברי ברכה, בעזרת השם, אעמוד בזמן. אם כן, מסכת כתובות, פרק י"ג, משנה ג', האדמון אומר 7, המשנה, הפרק כאן מונה מספר דברים שאמר אדמון, 7 דברים שאמר אדמון שחלוקים עליו חכמים. וכאן אם כן, המשנה מונה אחד מהם, מי שמת והניח בנים ובנות, בזמן שהנכסים מרובים, הבנים יורשים והבנות ניזונות. כלומר, אם יש די בירושה, גם לירושה של הבנים וגם למזונות הבנות, עד שיתחתנו או עד שיפגרו, אז הדין הוא על פי דין תורה שהבנים יורשים והבנות מקבלות מזונות. אבל בנכסים מועטים יש מעט נכסים, כלומר אין די גם עבור הבנים וגם עבור הבנות, המצב הזה, הבנות ייזונו והבנים יחזרו על הפתחים. כדי שהבנות לא תצטרך לחזר על הפתחים, אז פה הבנות מקבלות והבנים הם יחזרו על הפתחים. האדמון אומר, בשביל שאני זכר הפסדתי, מה פתאום שאני במקרה הזה אקבל פחות? כן, זכר ועוסק בתורה, כן, יש כמה הסברים מה הטענה הזאת של האדמון, בכל עניים, כך אומר אדמון, אמר רבן גמליאל, רואה אני את דברי אדמון, כן, שהבנים יירשו גם במצב הזה. משנה הבאה, משנה ד', פה מדובר על דין מודה במקצת, כידוע על פי דין תורה, אדם שתובעים אותו והודה בחלק מהתביעה, אז הוא חייב להישבע על השאר שהוא פטור. כן, אומרת המשנה, טוען את חברו כדי שמן, והודה בקנקנים. אדם אומר לחברו, אתה חייב לי כדי שמן. אומר הנתבע, אחר חייב לך קנקנים. לא מודה בשם, מודה בקנקנים. האדמון אומר, הועיל והודה במקצת, הטענה היא שווה. האדמון אומר, יש כאן עניין, אם כן עניין שמודה במקצת, לכן היא שווה. וחמי אומרים, אין זו הודעה ממין הטענה. מדוע? משום שהמחלוקת כאן בשאלה, מה משמעות התביעה? כאשר אדם תובע את חברו כדי שמן, לא מתכוון. האם המילים כדי שמן הם באים רק לציין כמות? בעצם התביעה היא תביעה על שמן, לא תביעה על כדי. אלא שהוא מציין, כמות השמן יוצא אותה בכדי. אם ככה דבר, אם זו תביעה על שמן ולא תביעה על קדים, אז כאשר הנתבע הודה בקדים ולא בשמן, הרי אין פה הודעה מן הטענה. כך היא שיטת חכמים. אז בוא נאמר לא, כשאדם תובע את חברו כדי שמן, יש בזה תביעה גם של קדים וגם של שמן. וממילא, כאשר הנתבע מודה בקדים, הרי זו הודעה במקצת הטענה. אמר רבן גמליאל, רואה אני דברי אדמון שיש כאן הודעה במקצת הטענה. האמת היא שדעתו של רבן גמליאל, שגם כאשר ההודעה היא בדבר אחד והתביעה היא בדבר אחר וההודעה בדבר אחר, גם אז חייב שבועה. אבל לא רק כאשר הוא תובע קנקנים ושמן והודעה בקנקנים, אלא גם היה תובע רק קנקנים והוא היה מודה רק בשמן, גם אז היה, או הפוך, גם אז הייתה הודעה שבועת מודה במקצת. אבל על כל פנים, כן, רבן גמליאל מקבל את דברי אדמון בעניין הזה. עד כאן המשניות, בקצרה רבה. לא אומר דברים משלי כדברי ברכה, אשלים אולי עד שהערב החשוב הזה הוא המשך של חנוכת בית הכנסת המחודש שהייתה כאן ביום חמישי האחרון. הגיע לידי היום הגיע לידי דברים שאמרה כאן הגברת דולי אונגר, כן, שהיא זאת שתרמה את השטח, כן, שבזכותה, כן, בכוח התרומה הנדיבה שלה ושל בעלה, אז המקום הזה נבנה כאן כבית הכנסת על ידי עיריית רעננה. אז בשעת קביעת המזוזה בבית הכנסת בני הדת ישראל ברעננה בתמוז תשמ"ד, כן, אז אמרה בין השאר, לא יקרא את הכל, דברים קצרים אבל לא יקרא את הכל, כן, אז היא מספרת כך, היא מספרת בדבר כזה, במשך זמן ממושך כתבתי מכתבים ללא מספר, החל מנשיא המדינה דאז, מר יצחק נבון, שר הדתות דוקטור בורג, הרבנית גורן והרב שר ישוב בחיפה, כולל אשר רצו על חשבון קרקע זה להקים בית מדרש בירושלים, עיר הקודש. אך רצוננו היה להקים חתיכת קודש כאן בעירנו רעננה. באותו זמן לא ידענו עדיין שבמקום זה יקום שיקול חדש, השיקול שמשאף, אשר עם הקמתו דורש ומצדיק את המצאותו של בית כנסת זה. אם כן, אז היא ממשיכה ואומרת, בית כנסת זה חייב לשרת את כל היהודים, ללא הבדל מוצא ועדות. מאיתנו בבית קדוש זה ישרור השלום ותתגשם המשמעות התמונה במילה קטנה זו שלום. ואז היא מוסיפה בסיום דבריה,
ברצוני להדגיש במיוחד שבחרתי בשם בני הדת ישראל, השם המקורי היה לא הדת מי ישראל, אלא בני הדת ישראל. למה בני הדת ישראל? כי המגמה וחשיבותו של בית זה, הוא שהוא ימשוך לתוכו את הנוער, את דור ההמשך לתפילה וללימוד. כן? כך היא אומרת. בלב דואב אך ברגשי תודה, כי בעלה נפטר גם 6 שבועות קודם לכן. כן? אני מודה לאל שנתן לי לזכות למעמד זה. אז ברוך השם, החזון שלה, התפילה שלה מתגשמת, שהמקום הזה משמש לתפילה וללימוד. ובמיוחד שיש לימוד על עיני התפילה. אז זה חיבור של שני הדברים יחד, אני רוצה לברך את רב קצין על, על היוזמה הברוכה, ובעזרת השם, שנמשיך במקום הזה למלא אותו בתוכן של תורה ותפילה וקדושה, ונזכה לעלות מעלה בתורה ובהירה. אני מתנצל שאני נשאר, כי יש לי 3 חתונות הערב, אבל יישר כוח גדול לרב קצין ולכל המארגנים. ערב טוב.